זה מה שעושה. זה מעכב, זה דבר שמעכב. זה לא שום חומרה, ולא עניין צדיק, ולא עניין חסידות. חיוב גמור. הכל אישה, לא צריך להגיד את זה. להתפלל תפילה 18 בשחרית, בזמן עד 4 שעות. זה הזמן. לתפילת מנחה בזמן עד שקיעת החמה, ולא אחר כך, כי אחר כך זה כבר סביב ברכה לבטל. זה לא חסידות, זה דין מפורש. זאת אומרת, ערבית לא כדאי? ערבית לא חובה, אני מדבר על החובה. אישה שעושה רק ערבית ושחרית נגיד. זה לא עוזר, היא חייבת שחרית, כי ערבית זה לא חובה. לא נתפס. פשוט מאוד, אמרו שלא... והיא חייבת מעיקר הדין בשתי תפילות, כי הרבה אומרים תפילה אחת מספיק. לא, הלכה שאישה חייבת היום בשתי תפילות, שחרית, 18, מנחה 18, ערבית לא קיבלו על עצמם. ערבית זה רשות. אה, כי זה רשות, אז קיבלו רק על הגברים. תבורך מנשים, אם תעשה את זה, לשיטה שהיא. תבורך מנשים יעל. מנשים בוהן, תבורך, אם כן תעשה את זה, אבל עוד פעם. לא חובה, אני מדבר על חובה, אני לא רוצה להרבב. זה חובה, זה לא איזשהו, אני בא להגיד לך את זה. חומרי סמיונים, עניין גיבלי, זה נקב, ואין שני יום נשים. יש בנות, זה חסר להם משל התפילות, התפילות של נשים זה חשוב, למה? כי תורה זה איש ותפילה זה אישה. זה וזה, אז תבין מה זה, תפילה זה גדר אישה. זה גדר יחס. ואין נשים כאלה, ולא עוזר תפילת ערבית גם להשלים את זה, כי אין שתיים, יש זה וזה חיים. וזה מדבר בזמן, אני רואה פעמים, אחרי שקיעה, חצי, חמש דקות אחר כך, להתפלל בזמן, למען השם, שחרית זה עד 4 שעות, 4 שעות, זה אומר לי, כל אחד גם יצא 4 שעות, זה בזמן, זה לא, זה חיוב, כמה עם ישראל לא יאמץ את התפילות האלה, אם עכשיו, מה שאני אומר עכשיו אולי, יביא אולי לעוד 10 תפילות, לעוד 10 תפילות שתאמר נכון שבוע, הבעיה זה שחרי, הקטן, הלוואי שדבריי יהיו יותר מכך, לא דבריי, אני בסך הכל צינור פשוט של קסטה פשוטה. הדברים פשוטים, כמה זה חשוב היום, מה שהמצב המחמיא הוא להגביר את המודעות, אם לא תפילה על מה עלינו להישען, אלא על הדין של השמיים, אם אני עכשיו גורם שמאה אנשים יקבלו לקבל על עצמנו, אז אני גרמתי עכשיו מאה תפילות מחר שתיאמר נע. ואם גרמתי עכשיו לאלף נשים, אז מחר תיאמר נע עוד אלף תפילות. מבחינת זה הדרך, אולי זה מה שחסר לנו עכשיו. אולי אלף תפילות שכל יום נחסרות היום עם... הלוואי אלף, זה לא אלף. זה לא מדבר, אני מדבר כאן על... לא זה מה, הלוואי שזה, הלוואי זה רק אלף. הלוואי, בואו נדבר על עצמנו, מינינו בינו. זה לא פחות מ-20 אלף תפילות, גם זה לא, בואו נגיד, זה לא פחות מזה. אני אומר את זה גם לשון המעטה. זה לשון המעטה, זה יותר. בואו נגיד מינימום, כולם מודים לי, שאחרי הנחה ואחרי הנחה ואחרי הנחה, אחרי 10 הנחות, אחרי 1,000 הנחות, 20 אלף תפילות ביום נחזרות, מחויבות. כן או לא, כן. אני לא יודע, יותר מזה, אני סימפטי. נשמע ש-20 אלף תפילות ויום נחזרות בישראל, ויום מקיימים את החיוב שלהם עוד 20 אלף תפילות ויום, עולות לשמיים, זה לא פירות מתוקנים, אנחנו שולחים יותר, אולי זה מה שחשבנו עכשיו. כל יום 20 אלף תפילות, זה משמעותי, לא? תהילים, מלצאים, זה סיפורי עניינים של כל מיני יסודות אמינים וכל מיני דברים מאוד יפים. מאוד יפה, מה נעשה? אנחנו נסמוך לפלטרים שלך לא כבשת, הולך למה שצוריה, מה קורה איתך?